run from Chanute, I saw Snoot. Well, that's the thing, if the ship was Chanute, you can't Chanute, you can move Chanute. אני לא חייב, בסדר, כאילו לא מסתדר, לא חייבים. בסדר, אני יושב את השולחן שלך, ממשיכה בדיבור שלך. ממשיך, לישון שכר. לישון, נכון. ואז, בגלל שלא היו לנו סרטיפיקציות, הבריטים תפסו אותם. אחרי נכנתי בבריטים, אגדים הוראה.